אז עכשיו אני רוצה להזמין לבמה באמת את שני הפנליסטים הראשונים שלנו, דרור גנות, מנכ"ל אדיו, שהיא נציגה העסקית, השותפה העסקית של ספוטיפיי בישראל, לא פחות ולא יותר, ואת שחר כספי, שהוא מנכ"ל ובעלים של סוכנות הפרסום שפל, והוא מתמחה באופן מיוחד, גם בתחומים אחרים, אבל גם בנושא של מוזיקה ולייבלים. מאוד מעניין להציג פה את שני האנשים האלה. קודם כל, שחר הוא מתנה חדשה שקיבלתי בעקבות הפאנל הזה, אבל לדרור אני מכירה כבר לא מעט שנים, ואני יכולה לספר לכם שרק לפני כמה שנים פגשתי אותו פה על הדשא, שאתם רואים פה, והוא סיפר לי מה הולך לקרות. וזה הלהיב אותי, הסעיר אותי, אבל לא ידעתי אם אני מאמינה לכל מילה. וכל זה קרה, ולא רק שזה קרה, הוא גם קיבל בעצם את השותפות העסקית של ספוטיפיי בישראל. תודה, תודה. אז אנחנו בעצם רוצים להתחיל את הפאנל הזה, נתחיל בכמה מילים כלליות שכל אחד מהם יאמר, דרור גם יציג לנו מצגת ושחר גם יציג באופן יותר חופשי את הדברים שהוא חושב עליהם, כאשר בעצם כל אחד מהם, דרור למעשה מייצג יותר את הצד של המותגים מצד אחד, ואנחנו הצרכנים, מהצד השני צרכני המוזיקה, ולעומת זאת שחר מייצג יותר בעצם את יצרני המוזיקה, שמשתמשים בסטרימינג כפלטפורמה. אז אנחנו נתחיל בעצם איתך דרור, ויש לך גם מצגת, נכון? כן, כיף להיות אנחנו, פה, תודה. כן. טוב, אז כמו שמיכל אמרה, יש פה נושא קצת מיוחד, כי מצד אחד אני בפורטה שלי זה לדבר על פרסום, על מהלכים שיווקיים בתוך המדיות החדשות, ומצד שני, לדעתי הנושא השני הוא הרבה יותר מעניין, זה החלק של יוצרי התוכן, אבל בזה אני לא מבין. אז אני אדבר על מה שאני כן מבין. אז טוב, בואו נתחיל. מבחינתנו, ear time is limitless. כשאנחנו מדברים על זמן האוזן, הוא באמת לא מוגבל, כי בניגוד לכל אמצעי המדיה האחרים, שמחייבים אותי לגלול במסך, או לקרוא משהו, או לצפות במשהו, האודיו תמיד מלווה אותי בהרבה מאוד סיטואציות לאורך כל היום שלי. ולכן מבחינתי הוא לא מוגבל בכלל. אם תשימו לב, במצגת כל... אולי לא רואים את זה טוב, אבל בכל שקף יש גם שיר קטן, אז שמתי את השיר הלו, כי בכל זאת זה בית ספר למוזיקה, אז בכל שקף יש גם איזה שיר, אנחנו לא נשיר אותו, אבל לפחות יתחברו. טוב, אז אומרים שהרדיו משתנה, אבל הרדיו לא באמת משתנה. מ-1897, לא יודע אם זה טסלה או מרקוני, הם יצרו רדיו וזה היה מדהים, אבל הרדיו באמת לא קרה לו כלום מאז. מה שהשתנתה זה ההזנה. והאזנה רואים שהיא עוברת לדיגיטל. אז באמת שמתי פה עוד שיר אחד נחמד, אבל היום הפלטפורמות האלה שעד לפני כמה שנים לא כל כך, לא, רובנו לא הכיר, ומה זה דיזר, ומה זה טידייל, ואפל מיוזיק, ועוד ועוד פלטפורמות שהיום נראות לנו מאוד מאוד שכיחות וסביבנו בכל פינה, לפני כמה שנים, עד לפני כמה שנים זה בכלל לא היה. היום ככה בעצם אנחנו צורכים את רוב האודיו שלנו בהרבה מאוד מקומות. ויש פה שקף הבא שהוא מאוד מעניין, כי הוא בעצם מציג את עיקר הדברים. למי שלומד פה את עולם הפרסום והמדיה, אז תמיד אמרנו שהרדיו הוא המקום הזה שבו הקהל שבוי, והרדיו ברכב, אני נוסע באוטו, ואני תקוע בפקק, ואני אשמע שם את גלגלץ או רשת ב'. היום העידן השתנה. היום נגמרו הימים של 6 כפתורים ברכב, בפאנל, היום יש לנו כבר מסך. היום ברכב אני יכול לשמוע מיוזיק סרוויס, לא משנה למה אני מחובר, אני יכול לשמוע פודקאסטים, אני יכול לשמוע אונליין רדיו, וכמובן אודיובוקס, שזה תחום חדש לגמרי, שנכנס בצורה מאוד אגרסיבית, תיכנס לפחות בשנתיים הקרובות. אז כשאנחנו שואלים למה הדבר הזה קורה, אנחנו בעצם אומרים שהחדשנות היא הדלק שעומד מאחורי הדבר הזה, של כקרא דיגיטל ואודיו. ובדקנו, ויש בעצם 3 סיבות מרכזיות, ללמה ההתפתחות הזאת מתקיימת. אז הסיבה הראשונה היא תוכן. עכשיו אני מדבר על ספוטיפיי, אבל אפשר לדבר על זה גם בהקשר של נטפליקס מהצד השני, או פלטפורמות אודיו של מוזיקה אחרות. הספוטיפיי עם למעלה מ-80 מיליון טרקים, כל השירים בעולם בעצם נמצאים שם. 4 מיליארד פלייליסטים, הכל מספרים נורא נורא גדולים, כל המוזיקה הזאת נמצאת שם. ומה שמאוד מיוחד זה שתמיד זה של הלייבלים. זאת אומרת, אין UGC, אין User Generated Content, אין את אנה ששרה את ריאנה, בסדר? ריאנה זו ריאנה ומדונה זה מדונה, הלייבלים יודעים את זה, המאזינים יודעים את זה, הצרכנים יודעים את זה, ולכן זה גם עובד מאוד מאוד נחמד. עוד סיבה מעניינת, קשורה לראשונה לתוכן,
ספוטיפיי למשל גילתה כבר לפני איזה 4 או 5 שנים שהפודקאסט הוא מדיום. הנרטיב שהיא מנסה לייצר זה שהמיוזיק רדיו הוא מיוזיק סטרימינג, והפודקאסט זה הטוק רדיו לכל מי שדור איקס כמוני ומעלה. אז הפודקאסטים בצמיחה, וספוטיפיי השקיע בזה כמויות אדירות של כסף, היא רכשה כל מיני פודקאסטים, ג'ו רוגן וקים קרדשיאן ומישל אובמה ופרינס הארי ומייגן, ויש הרבה מאוד דוגמאות לפודקאסטרים מאוד מאוד משפיעים ומאוד מאוד מושפעים. ויותר מזה, היא גם השקיעה בהרבה טכנולוגיות של פודקאסטים, אם זה לרכוש את מגפון או אנקור, כל מיני טכנולוגיות שמגישות פודקאסטים. היום היא השחקן הכי גדול בעצם בהנגשת פודקאסטים. רק שתדעו שבארץ 60% מצריכת הפודקאסטים מתקיימת באמצעות ספוטיפיי. אז רק כדי להסביר עד כמה הדבר הזה הוא כאן וקורה כבר עכשיו. הסיבה השנייה היא בעצם בכל מקום. אתם זוכרים, דיברנו על מה הסיבות בעצם שהדבר הזה קורה. אז אנחנו מדברים על בעצם על נגישות אינסופית. התכנים נמצאים בכל פינה. תמיד נורא קל לי להגיע לכל המוזיקה בעולם. אם זה באמצעות המכשירים שלי, האפליקציות, או באמצעות שיתופי פעולה של סתם Waze, אוקיי? החיבור של ספוטיפיי ו-Waze הוא Game Changer. אם אני תחנת רדיו, אני דואג, אוקיי? כל העולם הקונקטד, הגרמינים, כל העולם של... שמעתי על מקררים של סמסונג שיוצאים עם ספוטיפיי כבר עכשיו, ובעצם הדבר הזה הוא נורא, הוא מחובר. אני מגיע בכל מקום לנקודה הירוקה הזאת, ולוחץ על... והגעתי. אני אפילו ארחיב עוד טיפה על זה, הנגנים עצמם הם חכמים, אם אני לוחץ על פליי בדרך למשרד בבוקר עם אוזניות בטלפון, כשאני אגיע למשרד בקליק אחד אני עובר לדסטופ וכנל בבית, זאת אומרת שהנגן שלי משאיר את התוכן שאני שומע לאורך רצף זמן מאוד מאוד בלתי מוגבל בעצם, הוא תמיד ינגן, יסתיים לי הפלייליסט? בחיים לא, תמיד יהיה לי עוד פלייליסט, תמיד אני אשמע עוד שיר שהוא מתאים עבורי. וזו בעצם הסיבה השלישית והאחרונה, לפחות לשלושת הסיבות, אנחנו מדברים על עולם פרסונלי. פרסונלי זה לא עורך מוזיקלי שעורך עבורי את המוזיקה, זה אלגוריתמים ומערכות AI שיושבות בעצם ומנבות ומתאימות לכל יוזר ויוזר את המוזיקה או את הפודקאסטים שמתאימים עבורו. אנחנו תמיד אומרים אצלנו ש-You are what you stream, זאת אומרת, מה שאתה שומע זה גם קצת משקף על מי אתה ומה אתה ובאיזה סיטואציה אתה נמצא. אם אתה שומע עכשיו פלייליסטים של וורקאוט, כנראה שאתה בסוג של פעילות, הגיע הזמן, אבל גם אם אתה נמצא בפוקוס או בהרבה מאוד פלייליסטים ותכנים שהם מתאימים בעיקר לתכני לזמן העבודה וכאלה. אז זה למשל הפלטפורמות שבהן מותאמות עבורי. אני יכול לקבל בכל יום שני את ה-Discover Weekly, שבעצם מראה לי לכל יוזר בעולם מקבל את ה-Discover Weekly שלו, שמנבא עבורו את הטרקים המתאימים עבורו לשבוע הקרוב. או שאני אקבל פלייליסטים מיקסים יומיים שמותאמים על פי הרגלי ההזנה שלי, וכמובן פודקאסטים, הבנתם נראה לי את הרעיון. הפרסונל הוא קריטי להצלחה של שירותי סטרימינג, ואני חושב שזה הסיבה בעצם האחרונה שהדבר הזה קורה. מי יש לו פה ספוטיפיי? אני מקווה שלכולם, נכון? אוי ואבויים לא. טוב, לא משנה. אז בטח ראיתם את הדבר המופלא הזה, אני לא יודע אם אתם רואים את זה טוב, את הראפט, את הסיכום השנתי. תבינו, יש... כמה? כמעט 495 מיליון יוזרים בעולם שכולם באותו יום קיבלו סיכום אישי שלהם על צריכת ספוטיפיי במהלך השנה האחרונה. כל אחד קיבל בעצם את איזה מוזיקה הוא אוהב לשמוע, כמה דקות הוא שמע, איזה פודקאסטים הוא התחבר. הוא יכל גם באמצעות הסיכום הזה גם לשלוח תודה לפודקאסטר עצמו או לעמוד של האומן ולהגיד לו, היי, אני הזנתי לך הכי הרבה השנה, אחי. ובעצם החבירה הזאת היא בעצם מסכמת את העוצמה הזאת של זה לא רק מוזיקה, זה לא רק פודקאסט, זו חוויה שלמה שמלווה אותנו בהרבה מאוד נקודות. אז כשאני מסתכל על נרטיב, אני מאוד אוהב להציג את הסרטון הזה, שאני מקווה שאני אצליח. אוקיי, בוא נשמע. Mars had to be home to intelligent life.
בעצם הבועה הזאת היא אדירה, כי בעצם כל אחד ואחת מאיתנו שיושב פה, לכל אחד נמצא באיזושהי בועת אודיו, שלא הייתה פעם. פעם היינו נורא בעולם של מדורות שבט, כולם האזינו וכולם שמעו. היום כל אחד נמצא בבועה שלו, שמותאמת עבורו, ומלווה אותו בהרבה סיטואציות. אז כשאני מסתכל עוד קצת על מה ספוטיפיי למשל עושה, אז היא חוקרת. היא חוקרת המון את דור זד, והיא מסתכלת קצת על העולם הזה של קלצ'ר, ואני אתן כמה דוגמאות. למשל, בשבוע של 25 למרץ 2020, אולי אתם זוכרים, היינו רובנו, כמו כל כדור הארץ, היינו בסגר. בסדר, באותו שבוע, השיר Don't Stand So Close To Me של פוליס, היה המוביל ביותר בספוטיפיי. כי כשתמיד משהו קורה בעולם, הוא קורה גם בעולם המוזיקה שלנו. יש עוד המון דוגמאות, אבל סתם בשביל להדגיש את העוצמה הזאת, אז רגע, אני אמור ללחוץ, אוקיי, הנה. אז שספוטיפיי מזהה למשל, שרובלוקס, רובכם מכירים מה זה היום, לא כולם יודעים, אבל זה אחת מהפלטפורמות הכי גדולות היום בקרב ה-Generation Z, אז מיד היא כמובן מפתחת הרבה מאוד עולמות מוזיקליים שנמצאים בתוך רובלוקס, אם זה היפר פה, אם זה כל מיני איילנד כזה או אחר שיש להם. כשהיא רוכשת פעילות ועושה פעילות מסחרית עם ברסה, אז זה לא רק לקחה חסות ואמרה איזה מגניב בוא נשים על החולצות את הלוגו של ספוטיפיי, היא ממש מייצרת ומחברת בין הדבר הזה שקוראים לו מוזיקה לעולם הספורט. אז פה אנחנו ממש רואים את השיתוף פעולה שהם יצרו עם דרייק, הראפר, ובעצם הם חוגגים את ההצלחה שלו בספוטיפיי עם חולצה בברסה ועם כמובן עולמות מאוד מאוד עמוקים. והרעיון הוא זה לא רק לתפור את זה מלמעלה, אלא להיכנס לעומק. וזה באמת אחת מהסיבות שהפלטפורמה הזאת היא מאוד מאוד מצליחה, רואים פתאום הנתונים, זה כמובן הנתונים חשופים לכולם, לפחות ברמת הגלובל, ואנחנו רואים שספוטיפיי היום עם למעלה מ-450 מיליון משתמשים, מתוכם 192 או 195 הם במנוי משלם, כל היתר הם בפרי. ואם אני קצת עוזב שנייה את ספוטיפיי כחל, אז תכף אני אחזור אליה, בואו נדבר קצת על עוד מחקרים. אז אלה בעצם הנתונים הקשחויים שיש לנו במצגת. אז קודם כל רואים שזמן ההזנה בדיגיטל עובר את זמן ההזנה ברדיו דיגיטל, ברדיו אנלוגי, סליחה. רואים שהפודקאסטים הם מדיום, שהוא עדיין עוד גבולות שלו, עוד לא ברורים, זה לא רק אודיו, תכף נדבר גם על זה אם תרצו, אבל רואים שהפודקאסט הוא כאן כדי להישאר, מדברים על 500 מיליארד מאזינים לפודקאסטים עד 2024. עוד כמה דברים רק כדי להעביר את הפוינט, ממש מורגן סטנלי ממש הראו איך רואים את חילופי הדורות בהזנה, זאת אומרת שאם אני בגילאי 60 ומטה, אני מחובר הרבה יותר לעולם האודיו בסטרימינג, ואני הרבה יותר פנוי לפודקאסטים לעומת הדור הקודם, הדור הוותיק יותר, שאולי טיפה יותר קשה לו. מנגד, זה כנראה שקף שרלוונטי לכל אמצעי מדיה דיגיטלי, כי אני בטוח שהוא רלוונטי גם ל, לא יודע מה, לסמארטוואץ' ולכמעט כל פלטפורמה אחרת. וגם בארץ יש את מחקר ה-TGI שיש לי הרבה דברים פחות טובים לומר עליו, אבל לא נורא, הוא מראה מגמות, הוא מראה, הוא סקר שבעצם מחקר שיוצא פעמיים בשנה, וכל פעם שאתם רואים את השלטים, ישראל היום ככה, וידיעות אחרונות ככה וזה וזה, אז הוא גם בודק את עולם ההזנה ואת עולם, את עולם הרדיו, הוא גם בודק ומראה שבאמת יש זינוק בהזנה לתוכן אודיו בדיגיטל, גם בישראל, לייב, און דימנד, מיוזיק סטרימינג, ובעצם רואים שהנתונים האלה הם כאן כדי להישאר ובצמיחה גדולה. פה אגב שמתי את השיר 666, The Number of the Beast של Iron Maiden. אז רק שתדעו. אז אנחנו רואים שבעצם האנשים חוברים לאורך כל היום שלהם, אם זה בבוקר, אם זה אחר הצהריים, אם זה באמצעות הסמארט טיווי, וזה נראה לי הפוינט הכי מרכזי. עכשיו אני קצת אדבר יותר אולי לצד של הפרסום ולצד של ה... שהוא יותר מסחרי, כדי להראות קצת שיש גם כסף ויש גם אלמנטים מאוד מסחריים בתוך הדבר הזה. יש כמה סיבות, עזבו רגע את הסיבות, המותגים מאוד מאוד אוהבים לעבוד עם פלטפורמות כמונו, כי יש להם כל מיני איכויות וכל מיני יכולות שאין בעולם נגיד הרדיו הרגיל, או בעולם אפילו הדיגיטל הרגיל. קודם כל, אנחנו יודעים מי היוזרים, אוקיי? זאת אומרת, ספוטיפיי למשל זה גן סגור לגמרי. היא יודעת בין כמה כל אחד, היא יודעת, בהנחה וכמובן הוא נכנס בצורה לגיטימית, הגיונית, דרך פייסבוק או ישיר או לא משנה מה, אבל היא יודעת גילאים, היא יודעת באיזה אזור, היא יודעת את השפה, היא יודעת הרבה על היוזר,
דבר נוסף, היא גם יודעת את הקונטקסט של כל יוזר. היא יודעת שהיוזר הזה הוא מאזין ל-workout ו-running, הוא אוהב את היות כיס, ודנס ואלקטרוני, והוא מעריץ של דיוויד גטה, ויש לו אנדרואיד וסמסונג, והוא עושה פעילות כנראה ספורט ב-8 בבוקר בתל אביב. כל הדאטה הזאת היא לא קיימת כמעט בהרבה מדיות, ועבור המותגים או המפרסמים מדובר בשפיץ מאוד מאוד חזק, כי הם יכולים להגיע בעצם לקהלים שהם מחפשים, ולא לעבוד על בומינג, אלא על שוטינג, אוקיי? מה קורה, ישי? טוב, יש פה מאסטר באמת, זה לא כמוני. טוב, אז מה שאנחנו בעצם מתעסקים איתו היום, זה באמת עולם של ספוטיפיי, פודקאסטים ולייב רדיו. בעצם חיברנו את כל הדבר הזה יחד בחברה. החברה שלנו אגב נקראת אדיו, שזה הלחמה של אד ואודיו, אוקיי, הכי לאו. ובעצם חיברנו את שלושת הפלטפורמות האלה יחד, ויצרנו נטוורק מאוד מאוד גדול, עבור מותגים. עכשיו אני אעשה קצת איזשהו סשן על העולם של פרסום, אז מי שפחות בעניין אז כנסו לטלפון, אבל קצת כדי להרגיש קצת את הדבר הזה. כשאנחנו מדברים על מרקט פלייס, ריכזנו בעצם הרבה מאוד פאבלישרס. לקחנו את ספוטיפיי מצד אחד, שהיא פלטפורמה עצומה בארץ, מצד שני זכינו במכרז של תאגיד השידור, וכל הפודקאסטים והאזנות בלייב שלהם, כנה לגבי גופי שידור שהיום בעצם מבינים שהאודיו הוא הזדמנות. בוא ניקח דוגמה את ויינט. ויינט פיתחו עכשיו את ויינט רדיו, כי הם ממש מתחרים ראש בראש ברשת ב' ובגלי צהל או ברדיו לא הפסקה. עבורם זו הזדמנות לקחת את הניוזרום שלהם ולהפוך אותו לפורמט של אודיו. זה ברור שאי אפשר סתם להקריא כתבות, אלא צריך לייצר ממש רדיו או שירותי פודקאסטים שמכוונים לקהלים האלה. כנה לגבי ערוצי ספורט ועוד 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 פלטפורמות שאנחנו בעצם נמצאים איתם. חשוב לי לומר קצת על מספרים, כי הרבה שואלים אותי, אז הכל נורא נורא גמיש, כי דיגיטל הוא מוצר כזה שכל הזמן נכנסים אנשים, יוצאים אנשים, מגיעים אנשים, אבל רק שתדעו שהיום ההזנה ממוצעת לספוטיפיי בישראל, מבין מי שמאזין בצורה חינמית, היא 145 דקות ביום. מדובר פה על מסה אדירה של זמן, למעלה משעתיים וחצי, שהיוזר בעצם מחובר ברמה יומית. חוץ מזה יש את כל עולמות הפודקאסטים ואת עולמות האונליין רדיו. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על כמות אדירה של יוזרים שבעצם נכנסים לפלטפורמות ומאזינים אליהם. ועבור המותגים זה הזדמנות ענקית להגיע בדיוק לקהל שהם מחפשים, לפגוש את הקהל הנכון, אם זה ישיר או אפילו פרוגרמטי, לא ניכנס לזה היום. אם זה להיכנס לעולמות של חשיפה ודאית, כי בעצם אני יודע שהיוזר בוודאות מאזין, אני לא, ברדיו רגיל, אני לא באמת יודע מה קורה שם, אני יודע שמישהו מאזין, אבל לא באמת יודע אם הוא הזין לפרסומת או הזין לתוכן, כאן הכל נורא נורא מדיד. ועוד נתון מעניין שזה סביבת הפרימיום, שהרבה מותגים, ואתם תתקלו בזה בהרבה מקומות, מחפשים גם את לדעת מה קורה אחרי הפרסומת שלהם. יש הרבה ביקורת על, נגיד, פלטפורמות של וידאו בעיקר, שאני שם פרסומת ואני לא באמת יודע מה קורה אחר כך. בעולם של אודיו הוא נורא סגור, הוא נורא בסטייל, הוא נורא איכותי, כי אני יודע שחיות כיס זה כנראה חתיכת פודקאסט או שיר אחד, או אני יודע שספוטיפיי היא פלטפורמה, כמו שאמרתי, סגורה ומאומתת. וזה מאוד טוב להרבה מאוד מותגים. אני חושב ששואלים את, כשתמיד שאלו ואמרו, מה דומינוס פיצה מוכרת? אז דומינוס פיצה מוכרת, היא לא מוכרת פיצות, היא מוכרת זמן. אני חושב שאנחנו בעצם משווקים קשב, כי זה העוצמה הכי גדולה של הפלטפורמות אודיו, שבעצם מייצרות את אותה נקודת זמן שהמשתמש לוחץ על פליי, עזבו, לפני שהוא לחץ, הוא בחר איזה פלטפורמה, הוא בחר איזה פרק או איזה פלייליסט, הוא התכונן לזה, הוא הכניס את האוזניות, הוא לחץ על פליי, ושם בעצם אנחנו מאפשרים למותג להתחבר לצרכן שהוא מחפש, ולכן זה עובד נורא נורא טוב. אז עכשיו קצת אני אעבור איתכם על בעצם על האלמנטים או על הפורמטים, על קצת על מה זה אומר פרסום אודיו דיגיטלי. ראשית, עוד לפני זה, כולם מזהים את זה, בואו נראה. נטפליקס או חוק וסדר לדור ה-X, מי שזוכר. בואו נשמע גם את זה. מה זה? זה המונדיאל. תשמעו, בכוונה לא הראיתי לכם ויז'ואל, כי אני בא בעולם של אודיו. אנחנו פה בכלל בעולם של מוזיקה. האפקט של המוזיקה, בכלל של סאונד על המוח שלנו, הוא מטורף. אנחנו רואים את זה גם במחקרים, יש לא מעט כאלה, אם תרצו אני אשלח לכם.
אבל גם בעיקרון זה גם ממש מראים את זה, איך ההשפעה של סאונד על כל מרכזי המוח שלנו, אם זה הרגשי, אם זה כמובן המעורבות, ואפילו אם זה הזיכרון. אז הסאונד חוזר בגדול, יושב פה אגב גם אישי, שהוא מאסטר בזה, אבל אתם לאט לאט גם תגלו גם שהמותגים הגדולים כבר נכנסים, או יותר נכון חוזרים לעולם הסאונד, לסוניק איי-די, לבדל את עצמם ברמת האודיו, כדי להגיע להרבה מאוד נקודות קצה, ושכבר יזהו אותם לפי הצליל שלהם. אז בואו לא ניכנס ממש על העתיד ומה הצורך. אבל כשאנחנו מדברים על פרסום, אז אנחנו מדברים על להכניס פרסומת בתוך ספוטיפיי, לצורך העניין, בואו נראה איך זה נשמע. איזה מבאס זה שתוקעים לך פרסומת באמצע? ספר לי משהו שאני לא יודעת. לא יודעת שבכללית אפשר להתייעץ עם רופא או בווידאו משמונה בבוקר עד 12 בלילה. סליחה, הנה, אוקיי. טוב, אז בעצם בוא נספור כמה יש פה, זה הולך לפי CPM. אם זה לפי CPM, אז אני לא מרוויח הרבה. אוקיי? אבל דווקא כללית לא שילמו, הם לא אוהבים שלם. לא משנה. מה שהיה לי חשוב להדגיש זה את העוצמה הזאת שכל אחד נתקל בכל מיני פרסומות, או למשל להיכנס לפלטפורמות אודיו ולהגיע בעולם של וידאו, בסדר? אוי, רגע, אופה, וידאו, אוקיי, זה אמור לעבוד. שבעצם אני יכול לייצר מסעות כאלה שהיוזר נמצא, הוא בוודאות מול המסך, אם הוא לא במסך אז כמובן זה לא נספר למפרסם, אבל הוא נמצא שם והוא חשוף לפרסומת. טוב, הבנתם את הרעיון, אני אדלק כדי שלא תרגישו שיש פה product placement, אבל בגדול, הפלטפורמות האלה מאפשרות בעצם למותגים להיכנס בכל הפורמטים, להיכנס באודיו, להיכנס עם דיספלי וכמובן וידאו. אבל לא רק זה, כשאנחנו מדברים על פרסום באודיו, אנחנו מדברים גם על פודקאסטים. מישהו פה לא שומע פודקאסט? אוקיי. טוב, בסדר. רוב הפודקאסטים בארץ הם או עצמאים, כמובן, או של נטוורקים מאוד גדולים. כשאתה נטוורק, אתה רוצה לייצר איזשהו סוג של ROI, אתה רוצה להגיע בסוף להחזר ההשקעה שלך. ולכן יש כל מיני פרסומות שאתם נתקלים בהן. זה יכול להיות מדנית גרינברג שעושה מהלך כזה. ברוכה הבאה לשעשועון שלי. האמת. שזה כאילו קורה בפודקאסט שלה, בסדר? או דור כאן, אם אתם מכירים, שממש יתחיל לדבר על שוואפס וייתן חסויות. או אפילו ליצור את הפלייליסט או את הפודקאסט, סליחה, הממותג, שהרבה מאוד מפרסמים, אני לא יודע אם אתם יודעים, מייצרים לעצמם פודקאסט, כי הם אומרים, בוא נה, יש פה הזדמנות גם להפוך להיות פאבלישר. אז כששואלים למה בעצם לעשות פודקאסט ממותג, התשובה היא כי אני יכול בעצם לשרת את האסטרטגיה השיווקית שלי. אם אני עכשיו מותג ואני רוצה לדבר עליו, אף אחד כמובן לא יאזין לפרסומת של 40 דקות, אבל כן אפשר לפצח את הסיפורים האלה ולייצר זווית מאוד מעניינת של אודיו, בפודקאסטים. עוד יותר, אם אתם מכירים, עוד פלטפורמה נורא מדליקה. הפודקאסטים של ישראל. רגע, הפודקאסטים של ישראל. בעצם מערכת של פודקאסטים שאנחנו יודעים שיצרנו אותה יחד עם אומנים. אגב, גם הראל סקאט, ויש עוד ועוד ועוד שמצטרפים לפלטפורמה הזאת, כי בעצם אומרים, רגע, אם לי בילי איילי שיש פודקאסט, אז למה שלי לא יהיה? אוקיי? אז הרעיון הוא זה לייצר להם את הפודקאסט האב, הם מגיעים בעצם לסטודיו, הם מקליטים שם פודקאסט. הפודקאסט אגב, כמו שאמרתי, הוא לא רק מוצר אודיו, קודם כל גם ספוטיפיי מאפשרת וידאו, אבל הוא נמצא גם ביוטיוב, הוא נמצא גם בטיק טוק, הוא נמצא גם באינסטגרם. זאת אומרת, תפיסת הפודקאסט היא לא רק אודיו כפורמט קבוע, אלא אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שבכלל צופים בפרקים שלמים, שאני לא מבין מי עושה את זה, אבל כמויות היסטריות של אנשים, אז מאוד מאוד מעניין. ואני חושב שהדבר האחרון, אני ממש לקראת סיום, לא לדאוג, היכולת גם לבנות לי איזושהי זהות מוזיקלית. כי אם אני נספרסו, אני רוצה לבנות איזושהי זהות מוזיקלית לרגע הזה שבו אני שותה את הקפה שלי, את הקופי מומנט. או אם אני דומינוס פיצה, אני רוצה לייצר ממקום של יוטיליטי לאנשים שהזמינו פיצה, יכולת לקבל פלייליסט עד שהפיצה תגיע, בוא תשמע אתה והחבר'ה, וזה נורא נחמד. ובעצם היכולות האלה של מותגים להתעסק עם מוזיקה, זה כלי אדיר בארגז כלים, כי אפשר לעשות על זה המון סושיאל, ואפשר לחבר לזה משפיענים, ולחבר את המוזיקה כחלק ממהלכים שיווקיים. אז אפרופו מוזיקה, אני, אם שמתם לב, היו בכל שקף ושקף היה שיר, אז עשיתי לכם פלייליסט שקוראים לו סאונד של תרגות,
בכל שקף שיש שם את השירים, ואגב אתם מוזמנים לסרוק, מי שיודע איך סורקים בספוטיפיי, אתם יודעים, יש לכם מצלמה שם וכאלה, לא נורא, אז תודה רבה רבה רבה. זהו.